בפרקים הקודמים בגליס. אני התחרטתי, דורי. אני יודע. בטוחה שאת בסדר אם נעזור לדורי? מפחדת שאני אדפוק להם את התוכנית וארוס לדורי את המבחן? התוכנית שלנו מחולקת לשלוש עמדות מרכזיות. עמדת ביצוע. כאן דורי יעשה את המבחן. עמדת סימון שהיא יזולה. שם דפני תסמן לדורי את התשובות שאני מעביר לה בקשר. אני כשל במבחן. ערב טוב. אפשר לעזור? נעים מאוד, דפני קסלמן. בואו לבדוק אם כבר יש לי ציון. 105. 0. נכשלתי במבחן. אז יכולה לשתף גם אותי בתוכנית? אתה תלך לנינה ותשכנע אותה לעשות עוד תחרות בין הצוותים. למה יקרה אם אחד החניכים נניח אתה תיפצע בתחרות בזמן שאין אף מבוגר אחרי בשטח? אם התקשורת מגלה שארי העביר לילדה שלו בת ה-17 את הבעלות על המחנה, זה הסוף שלו. ברגע שיונתן ישיג את הטבעת, את תקחי אותה ותביאי אותה אליי. סימנת לי לבוא, אז באתי. נטלי, אני אחזיר לך את כל הזהב שהוא חייב לכם. יש לך שבוע. הזהב, הוא אצל ברק. בארגז של התחפושת של ארי יש טבעת עתיקה. איתה אני יכול להציל את העיר האבודה בלי להפוך לפסל. זה בדיוק עוזר לי. כי ברגע שהעיר האבודה תחזור להיות מה שהיא הייתה וזרדה תעוף משם, אני חוזר לפה עם הזהב ששחרר את אח שלך. ברק נכנס עכשיו או לא? לא. פסנו בכל המחנה. אין טבעת. אנחנו מחזירים את מירון. איך? עם זה. אתה בעצמך אמרת שהטבעת הזו זה מה שאמור להגן על יונתן. בחיים לא אכנס לגליסיה בלעדיה. הוא ימצא את נטלי ונגמור. אני יוצא עכשיו לעיר האבודה. הטבעת לא שם, יונתן! אז איפה היא? היא נמכרה היום בבוקר לחנות עתיקות. איך אתה יודע את זה? כי אני מכרתי אותה. אני כמעט נכנסתי לעיר האבודה לחפש את הטבעת. אם הייתי יודע שזה מה שאתה עושה, אני בחיים הייתי גונב אותה ממך. הייתי בטוח שתוותר. על אמא שלי? לא הייתה לי ברירה, זה היה אוי או מירון. מצטער, הייתי חייב לבחור. למה? אני אמרתי לך שאני אציל את העיר ואני אביא לך את הזהב. מתי? כשהנבואה שלך תחליט כשהגיע הזמן? למירון יש 5 ימים, אחרי זה... יכולת לבקש מנטלי דחייה של יום או יומיים. ומה הייתי אומר לה? שחבר שלי יונתן ייכנס לגליסיה ויביא משם זהב? אז במקום זה לקחת את הטבעת ומכרת אותה. אתה שונא אותי עכשיו? לא. אתה כועס עליי? אתה רוצה לצעוק עליי? להרביץ לי? מה אתה רוצה? אני רוצה לבקש ממך סליחה. מה? הייתי מרוכז רק בעצמי, בכאב שלי, באמא שלי שעומדת כמו קישוט בעיר האיומה הזאת. אז רצתי קדימה כמו אידיוט, ולא עצרתי אפילו לרגע לחשוב שאתה עובר בדיוק את אותו דבר עם מירון. אז לך תעשה מה שאתה צריך. תגיד לנטלי שהשגת את הכסף ותשחרר את אח שלך. אבל אמא שלך, יונתן. אני כבר השלמתי פעם אחת עם זה שהיא לא תחזור. אני רק צריך למצוא דרך להשלים עם זה מחדש. רגע, יונתן. די, אל תרגיש אשם. כל אחד נלחם בשביל מי שחשוב לו. ואתה נלחמת בדיוק כמו שהיית צריך. ותדע שלא משנה מה יהיה. אתה תמיד היית החבר הכי טוב שלי. גם אתה. חכה רגע, יונתן. קח. לך תקנה את הטבעת חזרה. מה? למה? כי איש חכם אמר לי לפני רגע שכל אחד נלחם בשביל מי שחשוב לו. אתה מי שחשוב לי. אבל אח שלך. גם אתה אח שלי. האח היחיד שאף פעם לא יחזב אותי. לך תקנה את הטבעת חזרה. יש לי עוד 5 ימים, אני חושב על תוכנית להשיג את הכסף. בוא. לאן? להגיד לכולם שיפסיקו את החיפושים, ואחר כך לקנות בחזרה את הטבעת, וברגע שאצלנו כבר לא כזה מסוכן להיכנס לארמון. אז אנחנו נכנסים, מחזירים את הזהב ומשחררים את אח שלך. יאללה. רק לפני זה, אני יכול לבקש ממך משהו? מה?
נכשלתי במבחן. זה לא יכול להיות. ברור, זה בטוח טעות. תביא רגע, אני אעשה רפרש. שום רפרש, כתוב פה, דורי אהרוני 0. שום תשובה לא נכונה. מה שום תשובה לא נכונה? אין מצב. הנה, אמרתי לכם, בבקשה. רוני דהן 75, הדר וקסמן 92, דורי אהרוני 0. לא, זאת חייבת להיות טעות, ואם לא, אתה תעשה עוד מבחן. אין שום מבחן, זה היה מועד ב'. אבל איך זה קרה? איך? אנחנו עשינו הכל בדיוק כמו שצריך, לא? דפני. מה קרה? מצאנו את הטבעת. מה? מצאתם את הטבעת? איפה היא? אצל סוחר עתיקות בעיר. מה? איך היא הגיעה לשם? שודדי עתיקות פרצו בלילה למחנה וגנבו אותה. איך הם ידעו שהיא שם? מה זה משנה עכשיו? העיקר שמצאנו אותה. במזל שליאם אכל יותר מדי משולשי פיצה אתמול בלילה. פשוט אתמול בגלל הפיצה הוא לא הצליח להירדם, אז הוא יצא לטיול במחנה. פתאום הוא ראה אנשים חשודים. והתותח הזה עקב אחריהם עד לעיר, ראה שהם מוכרים את הטבעת ורץ לספר לי מה קרה. ידעתי שמתישהו זה ישתלם, הדבר הזה שאתה יודע לאכול 3 מגשי פיצה בשעה. יודעת מה זה? רגע, אז הטבעת בחנות עכשיו? לא עוד הרבה זמן. מה זאת אומרת? ליאם ברק ואני הולכים עכשיו להעביר את החזרה. ממש עכשיו? נתארגן ונזוז. כל הכבוד. תבוא להראות לי את הטבעת כשתחזור? לאן זה? סתם מסתובב לי הראש קצת. כנראה מההתרגשות שמצאתם את הטבעת. נלך לשכב קצת. לכי. אחר כך אני וכוס תה באים לעשות לך ביקור חולים, אה? אני ממש צריכה שהשתנתם. כאילו שהייתה אפשרות אחרת. אז מה לגבי... מירון? זה השלב הבא. ברגע שנשיג את הטבעת אני יוצא לארמון ומביא בחזרה את הזהב של ליאם. הפעם, כשהטבעת עליי, שום דבר לא יוכל לעצור אותי. בזווית גדולה, מ-40 מעלות, פלוס התנופה. זה קל. אוקיי. כיוון כתבים מגנטיים עוד יותר קל. מהו ביקוע גרעיני? מה זה מבחן לילדים בני 4? אני לא מבין. מה אתה עושה? עושה בגרויות בפיזיקה. עושה בגרויות בפיזיקה. אתה... מבאס או משהו? רק רציתי לבדוק שלא איבדתי את הכושר. נו, בדיוק כמו שחשבתי. לא איבדתי שום דבר. נו, סידרת לדורי 100? אני כן, אבל משום מה הוא קיבל 0. מה? דורי נכשל במבחן? איך? מה? איך? תשאלי את אחותך. דפני? מה, אתה חושב שדפני הכשילה אותו? חושב? לא, חושב זאת לא המילה. אני חושב שיש הסתברות של 56.4% לחיים על כוכבים אחרים. אני בטוח שדפני הכשילה את לא, אבל דורי. זה לא יכול להיות, כי היא התחרטה. כן, זה מה שהיא אמרה אחרי שדורי תפס אותה. לא, אבל היא התחרטה עוד הרבה לפני. מאיפה את יודעת? היא הסתירה את התוכנית שלה ממך בדיוק כמו מכולם. לא, היא לא. אני לא מאמין שאת עדיין מגנה עליה אחרי כל מה רגע. מה זאת אומרת היא לא? אני התכוונתי שהיא... אתה צודק, היא לא סיפרה לי גם, אני... לא, רגע. אני אמרתי שהיא הסתירה ממך את התוכנית שלה לנקום בדורי, ואת אמרת שהיא לא. למה את התכוונת לי? את ידעת שהיא הולכת להרוס את החלום של החבר הכי טוב שלי, ולא אמרת לי? רגע, אל תגידי לי שגם את איתה בזה. לא, מה פתאום, אני ניסיתי לעצור אותה. כן? כי מפה זה ממש לא נראה כאילו היא נעצרה.
מקווה שתפסנו אותך. אפשר לעזור. כן, אני הייתי פה היום מוקדם יותר. אתה? אתה לא זוכר? בבוקר עם הילדה הבלונדינית. בלונדינית. יופי, אתה זוכר. איך אני יכול לעזור? אתה יכול בבקשה לקחת את זה ולהחזיר את הטבעת שמכרתי לך? בשמחה, אבל היא כבר לא כאן. מה זאת אומרת לא כאן? מכרתי אותה. מה? מכרת אותה? מתי הספקת? ממש לפני כמה דקות. בא בחור, רוצה בדיוק את הטבעת הזאת. איך הוא נראה? בחור כזה גדול, לבש מעיל שחור, ביקש את הטבעת, שילם בזהב והלך. סמרס. רק, 143, גובה. שלום, מי אתם? היי, בואו הנה! שאפו. כל הכבוד. מה, זר? שטויות, זה... העיקר שעברת את המבחן. די, דפני. את יכולה להפסיק. ניצחת. ניצחתי? התוכנית שלך עבדה. הנה, נכשלתי במבחן. אין מכבי. עכשיו את מרוצה? נכשלת במבחן? רגע, אתה חושב שאני הכשלתי אותך? קצת כבוד עצמי, דפני. פעם אחת תגידי את האמת. אני יכולה אולי להבין למה אתה חושב שהייתי עושה את זה, אבל... אשכרה האמנתי לך שהתחרטת. ואת פשוט ניצלת את זה, וברגע שסובבתי לך את הגב, את תקעתי את הסכין. דורי, אני נשבעת לך, אין לי שום קשר לזה. וואלה, אז איך זה שקיבלתי 0? אני לא יודעת, הכל היה כל כך לחוץ בזמן, אולי לא הספקתי לסדר את הפרחים נכון. דווקא סידרת אותה מעולה, רק עם תשובות אחרות ממה שהוא בו נתן לך. דורי, אין לך בושה, אה? את הסתכלת לי בעיניים ואת אמרת לי שאת מתחרטת ואת רוצה לעזור, ואני כמו... די! אני לא מוכנה להאשמות האלה. לך מפה. מי את שתגידי ללכת מפה? אני אומרת לך שלא עשיתי את זה. אתה רוצה להמשיך להאשים אותי סתם? בלי סיבה? בבקשה. תעשה את זה בחוץ.